defense. Let's go, Asia. That's a leader. This person had a good song. Nice. Red for the number one. The Ramat HaSharon נכנסת, אלו יוצאת. Asia. נכנסת אבן, יוצאת יולה. עדיין עבירה ראשונה.
off. ולכן רמת השרון 22, לא תצליח, 14. רמת השרון, נכנסת אייז'ה, בואי. יוסף אלו,
נכנסת קפטנית אהרונו, יוצאת נוף קדם. ברמת השרון נכנסת מולדרו, יוצאת סידני וויס. Rotberg, Hagana. הצליה נכנסת חנון, יוצאת Rotberg.
ברמת השרון נכנסת נוף קדם לסידני ווינס יצאות רוטברג וג'ו איידלמן די די Thank you.
ובחור. רמת השרון נכנסת אלואיזה קאץ. יוצאת. איש יבואי. ברמת השרון נכנסות רוטברג ובויד, יוצאות אלואיזה בנוף קדם. הורדנו נשמח למעט רעש. Thank you.
תחילת המחצית השנייה, שוויון 41, יאללה, רמת השרון. יאללה עבירה ראשונה. Rotberg, עבירה שנייה. Thank you.
אבל ברמת השרון, כנסת גוי למה, יוצא. טיאנה מונדר. רדפורד עבירה שלישית. HaSharon נכנסת קדם, יוצאת איש הבוי. Thank you.
צדיר, כדור שלנו. לשמור, אתן, לשמור! תביאו לה! יופי אגן, יופי האל! בר את עבירה השלישית. הרצליה נכנסה בריטפורד וכהן. קבוצות בנט והארץ. רמת השרון, נכנסת האיש הבועד, יוצאת עדן רוטברג. Thank you.
Yes.
יואו, רמת השרון. יאללה, עדן. Rotberg, עבירה רביעית. ברמת השרון נכנס את הארונוב ויוצא תירות בהם. אורנים, זה הזמן לקצת רעש. Thank you.
Let's go! Yalla, Yula! Yalla, Yael! הדבר הזה השלישי. Thank you.
יאללה יולה! טיים אאוט של הרצליה. אנחנו בהגנה, בואו נשמור אורנים רעש. נכנסים להערכה 71. ויולה, let's go! חבר, אתה יכול לשבת בבקשה? Boy, defense, D-U-L-A-T. Sydney.
חרת עבירה השנייה. איש. Yeah.
Yula, Sydney, Asia, Drew, Vaden. Anachnu Bahagana. Hetzliya, 77.